אוקיי. וידאו. אין אור אדום, אבל זה וידאו. ויש סאונד. זה היום הוספתי. מה עושים? שהיה לי מודעות עצמית של להקת פאנק וכל השירים היו עם אותם אקורדים ולא הייתי מרגיש פיין לצלם כאילו? כן, אני לא מסתכלים למצלמה ב... למה? אין חוק כזה, היא פה? לא, מצלמה זה כשאני פונה לצופים ששואלים איפה המצלמה שלי. תשמעו טוב.